שלום, כאן הקברניט. בתקופת המלחמה הקרה פותחו הרבה כלי נשק ליום הדין, כלומר המצאות שנועדו להכריע קרבות באש גרעינית במכה אחת. חלק היו מוגזמים לחלוטין ויקרים מאוד, אבל אף אחד לא היה יקר, מוגזם או מאמן כמו ה-XB-70. והיום אספר לכם על חייו הזוהרים ועל כישלונו המפואר. סיפורנו מתחיל בשנות ה-50, כשהבינה ארצות הברית שיש לה בעיה. ברית המועצות יכלה, לא רצתה, לשטוף את אירופה בפצצות אטום, ולדוד סם לא הייתה דרך להגיב במהירות. לשם כך, הוחלט לפתח מפציץ כל כך מהיר, שיוכל להגיע לשטח סובייטי בשעות בודדות, עם משלוח מיוחד של מוות גרעיני. יצרנית מטוסי הקרב נורת אמריקן זכתה במכרז. זו הייתה זכייה מפתיעה, כי מולה התמודדה אלופת המפציצים בוינג, אבל הפיתוח של נורת אמריקן פשוט כבש את לב הגנרלים. מפציץ באורך של כמעט 60 מטר, שנראה כמו שילוב של ברבור, מטוס נייר וראש של חץ. קראו לו ולקירי, על שם רוחות מוות מהמיתולוגיה הנורדית. יופי של שם. למטוס הייתה שיטת הנאה מיוחדת מאוד. בגלל הגוף המאורך, בטיסה מהירה נוצרו גלי הלם מהחרטום שהועברו אל הגוף. הכנפיים שלו התקפלו מטה כדי לרכוב על גלי ההלם האלה, מה שתרם גם למהירות וגם ליציבות. הוולקירי מילולית אף על עצמו. נורת אמריקן פיתחה עבורו טכנולוגיות מיוחדות עם 6 מנועים עצומים, מטען של 14 פצצות אטום וכלי ניווט חדשים. הגנרלים רקדו משמחה, ואז קלטו שני דברים. הראשון, שהפרויקט התעכב כל כך הרבה, שהרוסים כבר הספיקו לפתח טילים שיכולים בקלות לפגוע בברבור האש, מה שמייתר את הקיום שלו. והשני, שהפרויקט התעכב כל כך הרבה שהוא התייקר. הוא עלה בערך פי 4 מאחת התוכניות של נאסא, זו ששמה אדם בחלל. המאבק להמשך מיזם הוולקירי הפך למלחמה פוליטית. הגנרלים דחפו להמשיך בפיתוח. הנשיא אייזנהאואר התנגד. קנדי שהחליף אותו דווקא תמך, אבל שינה את דעתו כשקיבל את החשבון. ב-1965 נפל דבר. באחת מטיסות הניסוי של הוולקירי התקרב אליו אחד ממטוסי הליווי. היה זה מטוס שצילם אותו עבור פרסומת ליצרנית המנועים ג'נרל אלקטריק, פרסומת שהפכה ליקרה ביותר בעולם. טייס מטוס הליווי ניסה להשיג קלוזה, הוא התנגש בוולקירי, תוך שהוא קורע את הזנבות שלו ואת אחת הכנפיים, הוא מתפרק לגורמים בעצמו. הפלא המעופף הפך לגרוטאה בתוך מכתש מאוד גדול במדבר, והפרויקט בא אל סופו. מי החליף את הוולקירי? טילים בליסטיים בין יבשתיים הם שמספקים תגובה אסטרטגית מהירה, והמפציצים של ימינו מסתמכים על חמקנות, לוחמה אלקטרונית וחימוש ארוך טווח כדי לשרוד בשדה הקרב. זה לקח זמן וכסף, אבל האמריקאים סוף סוף למדו שמהירות סופר גבוהה היא לא פתרון קסם.